בוקר טוב, תודה שחזרתם אלינו, ואיתנו עכשיו דוקטור רוני עמיד, רופא שיניים שעוסק באסתטיקה דנטלית. בוקר טוב. בוקר טוב. היום אנחנו בעצם רוצים לדבר על המהפכה הדיגיטלית בכל תחום השיניים. אכן. השאלה היא, למה? מה, לא מספיק הפטיש מסמר נקדח מהר? יש כאלה שזה מספיק להם, אבל כמו בתחומים רבים אחרים, גם לתחום שלנו חדרו מחשבים, ומאפשרים לנו ליצור דברים הרבה יותר טובים, הרבה יותר יפים, הרבה יותר מדויקים, כמעט בכל תחומי רפואת השיניים. החל מיישור השיניים, שלמעשה היום, במקום להדביק את אותן טבעות שכולנו מכירים, ניתן על ידי פלטות שקופות שנבנות על ידי מחשב, למעשה מראש לתכנן את כל הטיפול האורתודונטי. מקבלים הביתה סדרה של פלטות כאלה, ואחת לשבועיים שלושה אפשר להחליף את הפלטות וליישר את השיניים. הטיפול מתקדם מעצמו בתכנון שנעשה מראש על ידי מחשב. יש לנו היום אפשרות, יש תוכנה נפלאה שנקראת Simple Implant, ליצור מראש את הצורה הנכונה של עצמות הפה, ובעזרתן לבנות איזושהי תבנית, שעם התבנית הזו אנחנו יכולים מראש למקם את השתלים שאנחנו רוצים לשתול בפה. מה היתרון של הדברים האלה, אבל מבחינתי, כלקוחת קצה, כמי ששוכבת שם על מיטת הטיפולים, זה מקצר לי את משך הטיפול? זה גם מקצר את משך הטיפול. אם נחזור לדוגמה האחרונה שציינתי, של המחשב שלמעשה מתכנן לנו את מיקום ההשתלה, אנחנו יכולים לקבל תבנית, בעזרתה אנחנו קודחים בצורה מדויקת, בלי ליצור ניתוח שהוא הרבה יותר גדול, הרבה יותר כואב, הרבה יותר מפחיד, למקם את השתלים במיקום אידיאלי, מראש להכין את הכתרים שאנחנו רוצים לשים על השתלים. זה גם מקצר את התהליך, גם מפחית כאבים, גם מאפשר לנו לקום מהשתלה למעשה כבר עם שיניים בפה, שזה יתרונות עצומים שלא היו קודם. רוני, בסופו של דבר השתל הדנטלי הוא משהו שהוא מאוד ישפר את איכות חיינו לאחר ההשתלה, אבל ההשתלה עצמה היא לא דבר סימפטי. האם השתלים האלו יחזיקו לנצח, או שיש צורך בתחזוק או בהשתלה נוספת? אני לא מכיר משהו שמחזיק לנצח, אבל ככל שההשתלה תעשה בצורה יותר נכונה, זאת אומרת, בוא נתחיל עוד קודם, שנבחר נכון את המנתח שעושה את ההשתלה. כלומר, אנשים שמיומנים בכירורגיה, אם זה מומחים לחניכיים או כירורגים לפה ולסתות, עובר לסוג השתל, שכדאי שהוא יהיה מחברה מוכרת, שיהיה בעל תכונות נכונות, שנבדק מחקרית כבר בתחומים רבים. איך אני בתור הלקוח יודע למשל מה... אני לא מכיר מותגים של שתלי שיניים. איפה לומדים את זה? איפה יודעים? איפה אני מקבל את האינפורמציה? אז קח את הטלפון שלי, וכל פעם שאתה צריך מותג בשיניים, אני אמצא לך את המותג המתאים לתחום המתאים. אבל באמת, איך יכולה להיות לי איזושהי שליטה או השפעה על באיזה שתלים המנתח ישתמש, או איך אני יודע שמשתמש בשתלים הטובים יותר? רבים גדולים וטובים ממני כבר אמרו שרפואת שיניים זה כמו מוסך, וכמו שנכנסים למוסך ולא תמיד אנחנו יודעים מה עושים לנו שם, גם בפה לא נותר אלא לסמוך על הרופא. צריך להגיד לו, אני רוצה רק חלפים מקוריים. נכון. אני לא רוצה שום דבר מסין, כן? נכון, בהרבה מקרים יש באמת, כמו באמת הזכרתי כבר את תחום המוסך, גם בתחום שלנו, יש כל מיני תחליפים שקרובים לדומים אבל הם לא בדיוק הדבר האמיתי. ככל שאנחנו נצמד לרופא שיודע מה הוא עושה, אני רואה שהם מציגים פה תמונות. אלו תמונות של כתרים, למעשה שנבנו על ידי מחשב, שהיתרון הגדול שלהם שהם הרבה יותר מדויקים, הם מצליחים ליצור תגובה הרבה יותר טובה של חניכיים. אם מסתכלים על התמונה של אחרי, ניתן לראות שזה נראה לחלוטין כמו שן טבעית, במיוחד מבחינת תגובת החניכיים. אני לא הייתי מזהה שזה כתרים, אם לא היו אומרים לי שכתרים, אני מבין שאם באמת? אתה לא היית מזהה שזה כתרים? במקרים כאלה ממש לא. ממש לא. אותו דבר, דוגמה נוספת של כתרים אחרים שנבנו על ידי מחשב, וככל שהעבודה הממוחשבת היא יותר מדויקת, יותר נכונה, עם תכנון יותר קפדני מראש, התוצאה היא יותר נכונה. בכמה זה מייקר לי את הפרויקט
פרויקט שיקום הפה? לא בהכרח מייקר. יש דברים מסוימים שכמובן שאם יש אופציה של כתרים זולים יותר ובוחרים דווקא בכתרים שמיוצרים על ידי מחשב, מטבעם הם יהיו יותר יקרים, אבל לא בגלל המחשב, יותר בגלל סוג החומר, שזה חומר שהוא יקר יותר. עצם המחשוב לא בהכרח מייקר את העבודה, אבל בלי שום ספק נותן לנו עבודה יותר איכותית ויותר מדויקת. תודה רבה, דוקטור עמיד.